פשוט ראש הישיבה, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בעוד כמה שעות נהיה בפורים, ואני רוצה לספר לכם שכשאני הייתי בישיבה, אז בשבילי הפורים היה מהפך אחד גדול. למה? כי כשהייתי בישיבה התיכונית, אז... לא הבנתי איזה עוצמות יש בחג הזה. לא הבנתי איזה מתנה זה החג הזה. לא הבנתי, זה קצת צחוקים, קצת בדיחות, קצת זה, יורדים על זה, יורדים על ההוא. ופתאום הבנתי שהחג הזה הוא מגלה את המקום הפנימי של הבן אדם. אתם יודעים, האריז"ל מסביר, דבר שכל אחד יודע, היום הפסיכולוגיה זה בסיס. שלכל אחד מאיתנו יש את המודע, זה השכל, המחשבה, הרגשות, התחושות, אבל יש רוח ונשמה וחיה ויחידה, יש עוצמות פנימיות בכל אחד מאיתנו, שהן הרבה יותר חזקות, הרבה יותר חזקות מהדבר החיצוני שאנחנו חיים, חווים אותו. הוא משפיע, יש קשר ביניהם. אבל יש הרבה דברים שהם מאוד עוצמתיים בפנים, שאף אחד לא שם לב להם בחוץ, אבל הם... אני אספר לכם סיפור, חוויה שאני ראיתי אותו במו עיניי. הייתי לפני כמה שנים ברוסיה, ו... כמו שכולכם יודעים, רוסיה זו מדינה שבמשך 70 שנה היה שם שלטון קומוניסטי שלא הרשו לשום בן אדם, לא בית כנסת ולא תלמוד תורה ולא ישיבה ולא מדרשה ולא מכינה ולא כלום. כולם חיים תחת שלטון כפרני, אין ברית מילה, אין שבת, אין כשר, מחקו בכוונת מכוונת כל הזהות היהודית של היהודים. זה לא שלא הייתה אנטישמיות, הייתה. אבל זה היה כאילו ניסיון מכוון, מכוון מצד השלטונות, מצד השלטונות הקומוניסטים. ומה אחרי 70 שנה זה 3 דורות? זה סבא וזה. אתה מגיע לרוסיה, אתה פתאום מגלה דבר פלא גדול. פלא גדול. אני מדבר על האוכלוסייה היהודית, אבל גם זה קורה גם לאוכלוסייה הכללית. פתאום יש איזו התעוררות רוחנית מופלאה. מאיפה זה בא? מי חולל אותה? מה גורם לבן אדם שלא שמע בחיים שלו מה זה יהדות, לתת לעצמו ברית מילה? אני פגשתי מישהו שאומר לי, אני באתי שעתיים ברגל משכונה אחרת במוסקבה, למקום שהיינו שם, מרינה רושצה, ככה זה קראו לזה, בכנסת. מרינה רושצה. שעתיים באתי, מי כך מונית, כאילו מה... הדבר שהכי הפתיע אותי זה, אם אתה תופס מאיזו נקודה קטנה את הפרופורציה, לקחו אותי שם לאיזה מקום שהיה שם ישיבה לחוזרים בתשובה. זה היה איזה קולחוז רוסי, שהיה של הנוער הקומוניסטי, זה הפך לישיבה, ובאחד המתחמים שמה, הייתה מאפיית מצות. עכשיו, כמו שאני עוסק בקשרות, אז אמרו לי, בוא תראה, תגיד, הערות, אם יש לך מה להעיר וזה. קיצור, אני בא לשם, אני רואה מאפייה, מאפייה. כאילו, לא מאפיית מצות יד, מצות מכונה. שעובדת ככה במלוא הקיטור, ממש, היינו שם באדר, אמרו לי שזה עובד מחנוכה, והיא המאפייה שעובדת כל דקה יוצאים שם... כמה עשרות קילו מצות, אני מסתכל, אני רואה שהכיף הכיף, אז אני אומר שם על הבחור שמנהל את המאפייה, תגיד לי, בשביל מי המצות האלה? יצאו לישראל או משהו? יצאו לארצות הברית? מי משתמש במצות האלה? יש פה טונות של מצות. מי? למי זה? אומר, אני זה ליהודי הרוסיה. אומרת, מי ברוסיה קונה מצות? 7 ימים לאכול מצות? הוא אומר לי, כל מה שאתה רואה פה,
שאנחנו עופים מחנוכה, טונות, זה הכל רק לרוסיה, הכל כבר קנוי. הכל כבר קנוי. הייתי בהלם ובשוק, אבל ההלם והשוק הזה היה קטן, לעומת ש... שנתיים אחרי זה פגשתי אותו, במקרה היינו בישראל באיזה אירוע, אז הוא אומר לי, אני רוצה לבשר לך, שאת המאפייה שראית, הרסנו אותה, בנינו אחת פי שלוש יותר גדולה. אני אומר, זה לא יאומן, מאיפה זה בא? מאיפה זה צומח? ממקום פנימי בנפש. שסטלין לא הצליח למחוק אותו עם סיביר. לא הצליח. אי אפשר. עכשיו, אגב, זה לא רק אצל היהודים, גם אצל נוצרים, אצל מוסלמים. יש שם מהפכה מדהימה של אמונה, שאנשים אומרים, אחרי שנים, שסיפר לי חבר, גר פה מלמד במכון מאיר, אומר, היה שם קורס באוניברסיטה, שמלמדים שם קורס לכפירה, קורס לכך שאין אלוהים. ואני הייתי בקורס הזה, למדתי אותו. סיפר לי, למד בחור שמלמד בחור מאיר, פיירמן. מה זה לא יאומן? חינכנו אותם להיות קומוניסטים. איך כולם התהפכו? איך? מסתבר שמחוץ לנפש יש רוח. היה שם איזה תרגיל שהם עשו אותו, אתם מכירים, זה קוראים לזה פבלוב. פבלוב היה אחד החוקרים ברוסיה, שהוא גילה איזה סוד מדעי מטורף. הוא גידל כלבים, ואימן אותם, ואילף אותם, והם רכשו כל מיני תכונות, הכלבים האלה, כן? ושריקה אחת זה ימינה, שני שריקות שמאלה, כל מיני התניות שנתנו להם, והם היו מולפים, פשוט מולפים. ויום אחד הוולגה שם עלה על גדותיו, והציף את כל המרתפים של הכלבים, וחלק מהם טבעו וחלק מהם שרדו. ועברו טראומה מטורפת, מים קפואים, קיצור, אחרי הטראומה הזאת, הוא לוקח את כל הכלבים שלו, ובודק עם כל מה שחינכו אותם, נשאר, מסתבר שהכל נמחק. וזה היה אחד הסודות המדינה הכי גדולי. אמרו, אם אתה רוצה להפוך בן אדם, שהיה עם אימפריאליסט, או עם, אני יודע מה, סוציאליסט, אתה רוצה להפוך אותו לקומוניסט, אתה יכול למחוק לו את כל מה שהוא למד, אם אתה עושה לו כמו שעשית לכלבים האלה, טראומה כזאת, הכל נמחק ואתה מחנך אותם חדש. וזו היה השיטה החינוכית. אבל זה לא עובד. מסתבר שיש משהו מעבר. שיש רוח. שיש נשמה. אומר הרי, יש גם חיה ויחידה שזה הרבה יותר פנימי. וזה יותר עוצמתי. וברגע האמת, כשיהודי צריך לעזוב את רוסיה ולעלות לארץ, הוא עולה לארץ. והוא עוזב, הוא יכול לגעת לאמריקה לכל מקום אחר, והוא בחרו. פתאום מתגלה היהודי שבו. איך התגלה? מחקת כבר. מחקת את השכבה החיצונית, יש שכבה פנימית. זה מה שקרה אחרי 70 שנים של בבל, שהיה יותר גרוע מסטלין. הגמרא אומרת שכל ימי נבוכדנצר שחוק לא עלה בפי כל בריאה. כלום. כלום. מחקו הכל. מחקו הכל. והם משתחווים לאמן ולנים סוד אחשוורוש. עבוד. מה אתה יכול לעשות? יהודי אחד לא יכרע ולא ישתחווה. ופתאום הם מתהפכים ואיש לא עמד לפניהם. מאיפה זה בא? מהעיונות הפנימיים של הבן אדם, שהם כל כך חזקים, שהם יכולים להתגבר גם על 70 שנות סטלין, ו-70 שנות נבוכדנצר,
ו-70 שנות בבל, ועוד 18 או 15 שנות פרס. ו-1900 שנות גלות. לא ישכחו מאיתנו את ירושלים. לא ישכחו. ניסו, לא ישכחו. ואנחנו בפורים אמורים להגיע לנקודה הפנימית של הנשמה שלנו. מה שקרה, בכל ההזדמנויות שקראתי לכם, שסיפרתי לכם, ובהרבה הזדמנויות אחרות, אנחנו אמורים לעשות את זה בלי כל הטראומה. מעצם החג, לחוות את הנשמה שלנו, יש שיר ששרים אותו הספרדים בשחרית מי שמגיע מוקדם. שימו לב על הנשמה, מכירים? לשם, שבו והחלמה, מי שאחד מהבנים עשה עם איזה שיר. כן? זה שיר עתיק יומין כזה, אבל הוא אמיתי. שים לב לנשמה שלך. היא מעין החיים שלך. והיא עובדת, והיא קיימת, והיא משפיעה. והדרך להגיע לנשמה בפורים, זה דרך המצוות של פורים. האריז"ל מסביר שדרך קריאת המגילה, היא מושכת אורות כאלה, ומשלוח מנות, אורות כאלה, מאותו טבעונים, זה אור כזה. וכל אחד ממצוות היום, והשמחה כמובן, השמחה שמצליחה לחבר אותך לנשמה שלך. לחבר את העם לנשמה שלו. וזה מה שקרה בפורים. השמחה שהייתה להם, נתנה להם גבורה, נתנה להם כוח, לא רק לנצח את האויבים שלהם, אלא גם בסוף להקים את בית המקדש. הרי כולנו זוכרים שלפני חשברוש היה כורש, היה דריווש, לפניהם היה בבל, אבל לפני, בכורש ודריווש, וכורש אומר להם, תקימו בית מקדש, הם לא מצליחים להקים, אין להם אנרגיות, כוחות, הם מנסים, בוכים, מפסיקים באמצע, מתמוטט הכל. ואחרי המגילה, אחרי החשברוש, בא דריווש השני, אומר להם, מותר לכם, תקימו את מקדש, הם מקימים ומצליחים, ולא מצליחים רק, אלא גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון. יותר כבוד עם מה שהיה בזמן שלמה המלך, היה בזמן הבית השני. הוא בא אליו חמדת כל הגויים, מגיעים אליו כל העולם, ממה, איך? איך קיבלתם כוח? זה פורים, פורים מחבר אותנו לפני ולפנים. למקום הכי פנימי, שהוא גם מקום הכי נסתר. כך מסביר המהר"ל, יש לכל אחד בפנים מקום נסתר, פנימי, אסתר כזה, מקום פנימי, אבל הוא הכל. זה כמו מונוע של מכונית, אתה לא רואה אותו, אבל הוא סוחב את הכל. הוא סוחב את הכל. וגם ברוחניות זה ככה. יש מקום פנימי שהוא סוחב את הכל. ואנחנו בדור הזה ראינו את זה. מה שאנחנו מתארים, סיפורים על מגילת אסתר, זה בדור שלנו קרה. אני רק אספר לכם סיפור שאני נחרדתי כשראיתי אותו, אבל הוא סיפור אמיתי. לפני 130 שנה, לא הרבה. לפני 130 שנה, כשיהודים היו צריכים להגר ממקום השבותם. וברחו הרבה מרוסיה, מאירופה, מאנטישמיות. בתקופה ההיא 90% מהעם היה שם. אז 97% בחרו להגר לארצות הברית, לדרום אמריקה, לצפון אמריקה, ורק 3% בחרו להגר לפה. מתוך 3%, 1.5% התייאש וירד. נשאר פה רק 1.5% מעם ישראל. היה אחד, קראו לו גבריאל רייסר, הוא היה שופט בית משפט העליון בגרמניה, והוא אמר, אם יש יהודי שרוצה לעלות לארץ ישראל, צריך לשים אותו בכלא. לא בגלל שהוא מסוכן, בגלל שהוא משוגע. אם הוא חושב שעם ישראל יכול לבוא
השממה הזאת וליישב אותה, אם הוא חושב שהיהודים עלו לארץ ישראל, אם הוא חושב שהעם החלש הזה יהיה מסוגל לנצח את כל הערבים שיקומו עליו, הוא פשוט משוגע שצריך אשפוז. זה לא אומר את זה, זה תגרן בשוק. שופט בית המשפט העליון היהודי, כן? יהודי, אבל בית המשפט העליון של גרמניה. שזה כאילו השיא של החוכמה, של האינטליגנציה, של האליטות, של ה... הוא משוגע. כך יהודים חשבו, כאילו זו הייתה האווירה. ופתאום, מתהפך. מתהפך. אתם יושבים בנחלה, שבששת הימים כבשו אותה, בגבורה שאין לה אח ורע, לפי דתי בעולם. בעוצמה שאין לה, אין שני לה. היינו, אז אני הייתי ילד, זוכר את זה. היינו מדינה אחת, שכולם יפנו לגב. ארצות הברית לא הסכימה למכור הנשק, צרפת לא הסכימה למכור הנשק, אף אומה בעולם לא הסכימה למכור לנו נשק. תמורת כסף. גם מה ששילמנו, ביטלו לנו. היא עסקת מיראז'ים עם צרפת, ביטלו אותה. ועלינו קמו 10 מדינות. סוריה, ירדן, מצרים, עיראק, לוב, מרוקו, סודן, לא זוכר את כולם, 10. קמו עלינו, לבד. והאום, אני זוכר, קראו למזכ"ל האום אז, הוא טנט. לא יודע מה הוא היה בדיוק. זה לא משנה כל כך. אמרו לו, תפתח את העיניים. הוא אומר, אני עסוק בדברים אחרים. אומר ג'מאל אבדול נאצר, אני הולך לזרוק את כל היהודים לים. לא תקים ודת חקירה. כלום. כל העולם הפנה גב. ותוך 6 ימים, אתם יודעים מה קרה. ואת הרמה הזאת יכבשו אותה ביומיים. מאיפה בא הכוח הזה? עם נרפא וחלש שלא מאמין בעצמו. יש לאדם נשמה. יש לאדם נפש. יש לו חיה ויחידה, יש לו כוחות פנימיים שאתה לא מאמין, אבל ברגע האמת הם מתגלים. ופורים זה אחד מרגעי האמת. שבהם אנחנו בלי מלחמה ובלי... נחשפים לגודל. ואני חייב לספר לכם שכשאני הייתי אצל אבא עליו השלום, פורים זה היה פלא. פלא, פלא, פלא. פלא, כל מיני ברכות היה מברך, היה קורה מיד. בדרך כלל אדם הרב היה מברך, זה היה קורה אחרי זמן. פורים, הרב היה מברך, זה היה קורה. היית יכול לראות איך זה קורה. שזה לא היה נעים, הרב בדרך כלל לא היה ככה. אבל כל הרבנים שהייתי אצלם, זה היה ככה. זוכר שהיינו מסוים אצל הרבנים בפורים. אתה מכיר את הרב בימי חול, אבל בפורים, פתאום גילית משהו חדש, לא ראית בחיים שלך דבר כזה. כל השנה הוא ככה מתחבר לו תחת ה... פורים, אתה רואה פתאום איזה נשמה גדולה, איזה אור, איזה אהבת ישראל, איזה דביקות בתורה, איזה... ואתה גם רוצה חברים שלך רואה את זה פתאום. זה הכוח של פורים, ובאמת הסיפור הזה הוא סיפור של כל אחד ואחד מאיתנו. כי באמת, עוד לא חשפנו באמת את הנשמה. התחושה היא של כולם, הנה כבר הגענו, ברוך השם, בנת ישראל היא... אחת מ10 המעצמות בעולם, בטכנולוגיה מקום ראשון, בסייבר מקום ראשון, בזה מקום ראשון, בחקלאות, הכל יפה. אבל יש לנו עוד משימות לבצע בתחום העולם, בתחום הערכים. יש, העולם, ברוך השם הרבה למד, ברוך השם העולם כבר מבין שמלחמות זה לא מטרה, הוא כבר קצת תואם מהאוויר הדימות המשיח שלא יישא גוי גוי חרב. לא ממש, קצת. אבל קצת הזה הוא משמעותי. העולם מתפתח, מבין מה זה משפט אמת, מה שלא הבינו לפני 100 שנה. הטורקים ששלטו פה באימפריה העותמנית, היו חותכים יד לכל מי שגנב צעצוע אחד כזה. זה מה שהם היו עושים. עם... מושחת, מערכת משפט מושחתת, הכל בקשיש. והנה העולם מתהפך. למד מה זה מערכת משפט, למד מה זה משפט צדק, למד מה זה שלטון, למד מה זה אחריות, למד מה זה אנושיות. לומד, בוא נאמר. יש לו עוד מה ללמוד. ויש לנו תפקיד.
לנו זה כל מי שיושב בבית מדרש מול ארון הקודש. צריך לדעת שהתפקיד שלנו זה פשוט ללמד. על שלמה כתוב שהוא היה בקיא ב-3,000 משל. 3,000 משל, 1,005 שירים. בשביל מה צריך כל כך הרבה? כי זה הגאונות, לקחת את החוכמה העליונה שלמדת בבית המדרש, ולומר אותה לכל אחד במשל שהוא מבין אותו. שיקלוט, שיבין, שיפנים, שיהיה חלק ממנו. וזה צריך משל. כתוב על עזרא שהיה סופר מהיר בתורת השם. הייתי פירוש, נדמה לי של המלבים שהוא כותב, היה סופר מהיר. עזרא, אחד הכישרונות שלו היה לסחוף את העם. היה יכול לספר דברים, ללמד את התורה, באופן שנקלט. לא, הוא מצליח. הוא מצליח להפוך את העם מבכי לשמחה. הוא מצליח להפוך את ה... זה מהפכה. הוא מצליח להפוך את העם שהיה בוכה בראש השנה. בוכה. כן? לשמחה, אפילו לא סתם שמחה, שמחה גדולה. כך כתוב שם בספר עזרא. ושבועיים אחרי זה בסוכות, הוא מצליח להביא אותם לשמחה גדולה מאוד. אני בדקתי אגב, המילים שמחה גדולה מופיעים בכל התנ"ך כולו רק 8 פעמים, ושמחה גדולה מאוד מופיעה רק פעם אחת. הוא מצליח עזרא הסופר לקחת אנשים שהם 10 יוחסים, לאו דווקא הכי מיוחסים, כן? שיש להם בעיות של נישואי תערובת, של חילולי שבת, והם בוכים ובצדק. לוקח את הבכי הזה, הופך אותו לשמחה, לשמחה גדולה, לשמחה גדולה מאוד, ומהכוח הזה הם מצליחים גם לבטל יצרת העבודה זרה, גם להקים את הבית השני, שכמו שאמרנו, גדול יהיה אחרון מן הראשון. מגיעים לעוצמה גדולה. הכל מאיפה? מהכישרון של עזרא, שהוא היה לא רק תלמיד חכם עצום כמו משה, כתוב. אלא מסוגל לרומם את העם, להעלות אותו מבבל לארץ ישראל, להעלות אותו פיזית ממקום נמוך למקום גבוה, לרומם אותו. היה לו את הכישרון לא רק לדעת, אלא לדעת ולהודיע, ללמוד וללמד. וגם אנחנו צריכים לדעת שהתפקיד שלנו הוא לא רק בניין עצמי. יש לנו תפקיד כמו מרדכי בשעתו, כמו אסתר בשעתה. לקחת את הכוחות שהיה להם, כן? ולהפוך את זה לעם שלם. כתוב שם, עם מרדכי. עם שלם שהוא כמו מרדכי. כמו שאסתר לבשה מלכות והתמלאה עוצמה, כולם אחריה מתמלאים עוצמה ומנצחים. היא והוא ועזרא ומרדכי, והם מצליחים, ושלמה המלך, מצליחים לקחת את האור של התורה ולהנחיל אותו הלאה, כל אחד לפי השפה שלו. זה מעין עולם הבא. זה הסיפור של פורים שיש בו הרבה מעין עולם הבא. כי באמת זה מה שיקרה לעתיד לבוא. כמו שאסתר מלכה, אמנם דרך אחשוורוש ושושן, אבל מלכה על עולם שלם, כך המשיח, וירד מים עד ים ומן הר עד אפסי ארץ. זאת המטרה, זה הייעוד, ואנחנו אמורים להיות חלק ממנו. וזה מגיע לא מחיצוניות, מהפנימיות. כמו פורים, כשאדם חושף את הנקודה הפנימית שלו, אין גבול להיקפי ההשפעה שלו. גם אנחנו. אם נזכה לחשוף את הנקודות הפנימיות שלנו, בפורים זה הזמן. חושפים את הנשמה הפנימית, אין קץ לאוצרותיו. יהיה רצון שתזכו באמת להיות שנה, בכל שנה ושנה, בשמחת פורים אמיתית, בשמחת פורים באמת, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.